מכל קצוות תבל הציונים באים למחנה קיץ 2016. מחנון אסיה והמזרח הרחוק. כולם צהובים פה מהנשמה. אסיה ומזרח הרחוק. אסיה, אסיה, אסיה. אסיה, אסיה, אסיה. תן לי עוד קצת אסיה. נכנס למחנה כולם עפים עליו, צבוע בצהוב ואני מאוהב. להיות כמוהו זה נראה לי כמו חלום מתוק. אחי זה על בטוח אסיה ומזרח רחוק. מעיף את המבנים, צועק במורלים, הטירוף הבלגן אצלו כבר מברידים. המחנון הוא משפחה, בוא תקלוט האווירה. בוא כולם צהובים פה מהנשמה. אסיה ומזרח רחוק. אסיה, אסיה, אסיה. אסיה, אסיה, אסיה. תן לי עוד קצת אסיה. יהודי המזרח עולים לארץ הקדושה. המחנון הזה יעיף אותי וגם אותך. הם באים לאט לאט כל המזרחים למתן קקסנגל סגולה בית גו כפר הריף. בחדר הנושא מהדקים את החגורות, הם באים בטיסה אל ארץ האבות. אפילו שר ועדי המפקדים לא מצליחים להתאפק כבר. כולם צהובים פה מהנשמה. אסיה ומזרח רחוק. אסיה, אסיה, אסיה. אסיה, אסיה, אסיה. תן לי עוד קצת אסיה. בזמני העבודה כל המזרחים עובדים וכולם עם כובעים והם כל הזמן שותים. נו מה חשבת? הגעת למזרח רחוק מאסיה, עשה סיבוב קטן ואופס תראה איך התאהבת. הגמל והנחש קוראים לי כבר להיכנס. עם התורן הדרקון כל בוקר ניפגש במרכז המחנון. אוי תראה מרווק סמים, נו בוא תקלוט את כל הצהובים פה משתגעים. עכשיו כל העולם כבר יודע טוב מאוד, יש פה מחנון אחד שיודע לעבוד. כשהחום לאט עולה אז החף למחייה, וכל האיחוד יודע האנדרטה צהובה. עם ניב וטל המלווים המדהימים, בלי אופיר ועדי לא היינו מצליחים. במרחק כבר שומעים את כל הצהובים הם באים. כולם צהובים פה מהנשמה. אסיה במזרח רחוק. אסיה, אסיה, אסיה. אסיה, אסיה, אסיה. אסיה, אסיה. אסיה, אסיה. ומזרח רחוק. אסיה, אסיה, אסיה.